נפלגתי עם האנשים האלה, עברנו את מצרי הים והגענו בשלום לבגדד. פרקתי את המטען היקר ועכשיו הוא כולו עומד לרשותכם. בסוף אמרה שחרזאדה. זה הסיפור כפי שהגיע לאוזניי. ואתם, אתם תעשו בו מה שתרצו. זה הרעיון הכי טוב שהיה לך. זה הרעיון הכי טוב שהיה לי אי פעם. אנחנו יוצאים בקמפיין ישר אחרי החגים. אנשים ישלמו הון בשביל להוריד. בשביל להוריד את מה שהם העלו בחג. מה, 7 קילוגרם בשבוע? תמר, אנשים לא מטומטמים, הם לא יקנו את זה. מה זה תמר? אני יכולה להביא. אוקיי, אני מצטער. בבקשה, נו, למקומות, בבקשה מיד. מוכנים? סליחה, כן. ואקשן? חכה רגע. אין לי מה. חכה רגע. אין לי מה לחכות. חכה שנייה, נו. זה הרעיון הכי טוב שהיה. זה הרעיון הכי דפוק שהיה. זה הרעיון הכי טוב שהיה לי אי פעם. מה את רוצה? אני רוצה שתקשיב לי רגע. אני מקשיב. אנחנו יוצאים בקמפיין ארצי. ישר אחרי החגים, אנשים ישלמו הון. תגיד, מה את חושבת, שאנשים מטומטמים? 7 קילוגרם בשבוע? אנשים לא יקנו את זה, את לא מבינה? אתה עדיין לא סומך עליי, אה? זה לא קשור לסומך או לא סומך. את עדיין אסומך עליי אחרי כל המיליונים של... אני רוצה להזכיר לך שאולי רווחתי מיליונים בזכותך וגם ישבתי בכלא 2 שנים. אוקיי? ועשיתי את זה לבד. אוקיי, נכון, נכון. היו לי רעיונות לא טובים. אבל הפעם... את יודעת מה? אני מסכים. אני מסכים. באמת? כן, אבל בתנאי אחד. מה? שתסכימי סוף סוף להתחתן איתי. הופה. אני מקווה שזה לא מזל רע. מה את אומרת? בתנאי אחד. שתדחוף את הטבעת הזאת לתחת שלך. קאט. תמרה, מה זה צריך להיות? תמרה. תמרה, אני מדברת איתך. מה זה צריך להיות? מה זה צריך להיות? כן. זה לא מקצועי ממש. מה זה צריך להיות? מה זה הפקת אנורקסיה הזאת? את יודעת שאנחנו קצרים בזמן, לא? אם אתם לא בסדר. את קולטת? מה אתם נותנים לי בכלל? אין מצב, אני לא עושה את הסצנה הזאת. אני פשוט לא עושה את הסצנה הזאת. תמר, את שחקנית ולא תסריטאית, אוקיי? יופי של חומר כתבת פעם, באמת. מהטובים שלך. תודה. תודה רבה באמת. אודל, אין לנו זמן, בבקשה. בסדר, שנייה. קטי, זה לך, תדעת, במיוחד בשבילי. וואלה, מה? במיוחד בשבילי. לא יודעת, חשבתי שזה יתאים לך.
הדמות שלך, הבולמיה, אני יודעת. אה? מה את אומרת? אני מבינה שקשה לך, את סתם הורסת לעצמך. אולי פשוט עשית העבודה שלך ודי, נגמור עם זה? אולי את פשוט עשית העבודה שלך? אולי אני אעשה את העבודה שלך. בואו נלך לזה עד הסוף. מיוזיקל! Shade I lie in sorrow and in pain to die on leaves of grass I am afraid that my love is dead I raise my foot to kick my face just realize my emptiness in endless river hopeless time your eyes peer deeply into mine you never thought I am that blind what happened to your pretty mind getting to hold you day after day in leaves of grass you got me laid I love your skin I love you thin my anorexia mon amour you stay אני חושב שהגיע הזמן שנספר להם. לא, עוד לא. אבל הם בקרוב ימלא יצטרכו לדעת, צריך לשנות את התפקיד שלך, לא? אז אולי כדאי שנספר להם מעכשיו. בוא נחכה עם זה עוד כמה ימים. תפתח לי רגע. לא, אנחנו לא הולכים לספר להם. הם בטח ישתוללו. למה שהם ישתוללו? הם צריכים להיות מאושרים. את יודעת כמה שווה להם העושר הפרטי של כוכבי עושר ישראלי? זה ים בכתבות שעה. אפשר מוכנה לעוד יושב? לא ממש. נראה לי אני הולכת לדפוק את זה בגדול. נראה לי את הולכת לעבור את זה בגדול. לא, נראה לי. חיוך. אין מצב, אני... הצלחה. תודה. אודליה. הרעיון מתחיל, ערוץ 4, מהר. נו. אני בקבע על מקסלה, בעידו, ארמל, ארמל, ארמל. מלך שהזמן, חלד פרריך, אז כמה מרה, והל מרה חף אקטר מן טעם חיין אלמורה. סערת לעבי, כל מסג'יזי וכל לילי דוכל, שהזמן לא קטל ערייס וג'הן לנפס العملة. יש هذا? صبية, كانت, كتير تحكي هي. شهرزاد? ايوه, بالحكي كانت بلوة. الله نعم عليها بالحكي كمان عم عهجر بالسلوة. تحكي وتحكي وتحكي والملك ما بيقدر يشكي. تاجاهم ولد والملك شهزمان انغلب. איזה שם טוב, חתן פרס ספיר לשנה זו. קודם כל ברכות על הזכייה. תודה. אנחנו מדברים כמובן על תענוג הלבבות. יאללה, איך אני מראה, מקומט. אני מעריכה גדולה שלך. איך גאו אותו, שלום. בוקר טוב, מה העניינים? בדקתי שיש בו עובדים מאוד אוטוביוגרפיים, ויש בו עידוד לטרגדיה שהתרחשה בעצם לפני 20 שנה בחיים שלך. כן, כן, אפשר לומר ש... זה בעצם פעם ראשונה שאני נוגע בזה באופן שכזה, שאני מדבר על האירוע שעיצב את חיי. אנחנו מדברים כמובן על ההתאבדות של אשתך. איזה צלעים, איך הוא צלעים? היית צריך להיות שחקן. על האקט הזה, על ההתאבדות, על ה... הוא אפילו אומר באיזשהו מקום שהוא מצטער שהוא לא נתן לה ללכת קודם. הוא אכן לא, הוא ניסה לשמור אותה לידו. מתוך מניעים אגואיסטיים, הוא
הוא לא נתן לה למות, למרות שאני מאוד מכבד את זה, זאת אומרת, את רצונו של אדם, אבל... אפשר להגיד או להקביל את זה בעצם אליך, לחיים שלך? הפעמונים מצלצלים. ושאלה אחרונה לסיום, אשתך בעצם ממשיכה ללוות אותך עד היום. החיוך שלו. אני לא זוכרת שהיא חייכה, מה? מתי היא חייכה בכלל? מאיפה הבאת את זה? למה את מכניסה אותה לכל שיחה? למה? בשביל מה? קשה לדבר על הגוונים... דיברת עליה, אני לא זוכרת שהיא חייכה? בחיוך שלה, היו לה פנים אטמוספריות כאלה. אני לא זוכרת איך השיניים שלה נראות. כמו על פניה כמו קרני שמש בבעל לאדם. כמו שלך. אוקיי, אז אתה אוהב את הספר? אני אוהב את אשתי. ממש חבל שהיא לא שאלה אותך על המלצריות. תגידי, מה יש לך? תשאל שאלה. מה את חושבת עליי? גבר עיראקי. ג'נטלמן מאוד. חליפות אנגליות, מטפחת בדש המעיל, עניבה גנדרנית. ממש. גבר עיראקי מגולח למשעי, נוהג בנשים באלגנטיות, יודע את מקומן. כך. לא מנצל ומשליך. אלק. הוא ג'נטלמן. הוא לוקח לו מאהבת צרפתייה צעירה, קונה לה בשמים יקרים, שמלות מפוארות, אצטרה, אצטרה. הבעיה היא לא אצלה, הבעיה היא בסולם. אתה דורש ממנה להביא עוצמות שהיא בסולם הנמוך הזה, אז אני צריך לעלות את הסולם, זה הכול. אני לא יודע כלום, אני רק לא מבין למה זה לא היה קודם. אתה לא צריך להביא... כי לא ידענו שהסולם הזה לא כל כך נוח. אנחנו לא ידענו שאתה דורש ממנה כאלה עוצמות. אני עכשיו אעשה טרנספוזיציה והכל יהיה בסדר. ג'קוזי, נפלת לדרס. אוקיי. נקעת הג'קוזי, לקחה שתי אקסטז. בלעה, מההתחלה, ברצף. נקעת הג'קוזי, נפלה לאמבטיה. פתחי את הברז, זרמי את המים. פתחי את הברז, זרמי את המים. תקי את האצבע. עתיק סימן על שחור בלו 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 סבולים יא בלו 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 סבולים יא בלו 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 סבולים יא מלכה ג'קוזי נפלה לדיפרסיה תפסה את סכיני חתכה את האור עברה לאפור לא אלף לא לילה עכשיו שחזה אני עושה הפלה. מה זה? אני עושה הפלה. מה זה אני עושה הפלה? אני עושה הפלה. זאת אומרת שאני עושה הפלה. אני שמעתי, מה זאת אומרת אני עושה הפלה? זאת אומרת שאני לא רוצה יותר את התינוק. תמר, זה תינוק, לא מחליטים ככה בשנייה שלא רוצים אותו. עדיף שאני אחליט עכשיו ושאחר כך אני אביא את התינוק הזה. אבל מה קרה? מה קרה שהחלטת?
זה אשכרה לא מסתדר עכשיו. מה לא מסתדר? זה לא מסתדר עכשיו. תמר, כל דבר שלא מסתדר לך, את בורחת? מה זה לא מסתדר? קודם כל, תוריד את הקול שלך, למה אתה צועק עליי? אוקיי, אני מוריד את הקול. אוקיי. את לא יכולה לבוא ולהודיע לי בשנייה שאת עושה הפלה, תקשיבי לי. תעזוב אותי, נו, מה אתה מחזיק אותי ככה? בנג'. בנג'י. מה? אני אוהבת אותך. אני באמת אוהבת אותך. אני מצטערת, אוקיי? אני מצטערת, זה פשוט לא מתאים לי עכשיו. אני אוהבת אותך. הבייבי שלי. שני פסים. לא, את בטוחה שעבר מספיק זמן? כן, תראה. צריכים לזה 10 דקות, לא? אתה אומר דוקטור, איך היה עצוב? חולה על הריח. משהו מעולה. משהו מעולה. דבר כזה? ריח טוב, ריח טוב. ריח של חופש. ריח של חופש בתוך הרשת? הרבה זמן פה? לא. מספיק זמן בשביל לנשום. שגר. בדלב ואני אשתה ביחד. לא. אידה אחבבתם לא תשרבו מכעסן ואחדה. ג'וברן חליל ג'וברן. אם אהבתם, אל תשתו מאותה כוס. זה גומר אחד את השני. וואלה. לחיים. כן. סליחה, המגלובה מגיעה עוד כמה דקות. תודה רבה. יופי, אני רעבה. קצת חשוף מדי, היית אומר. חשוף? קצת. זה של אימא. כן. טוב, אז על מה רציתם לדבר איתי? אז זהו, אז אדליה. ספר לנו. אתם רוצים לספר לך שאתה הולך להיות סבא בקרוב. אני פשוט מת. שעשית. אדליה, זה ייתן לך המון. זה ייתן לך... זה ייתן לך את זה.
יכניס תוכן לחיים שלך. יכניס תוכן לכתיבה שלך. אבא, גם עכשיו יש תוכן לחיים שלי ויש תוכן לכתיבה שלי. אוי, באמת. מה שאת כותבת, הדעת לא סובלת. הדעת לא סובלת. לא, לא סובלת. את כותבת כמו אמריקאים. בסדר, אני כותבת כמו אמריקאים, אבל... אבל את לא מאמריקה. אני גם מתפרנסת כמו אמריקאים. כן, כמובן. כמובן. מה, אתה מקנה שאני מרוויחה יותר ממך? לא, על הלחם לבדו יחיה אדם. הפרנסה הזאת לא עושה הכל כשר. אז מה כשר? להשתמש בפרטים מהחיים לספרים שלך? זה כשר? למה את תוקפת אותי? אני תוקפת אותך? כן, את תוקפת אותי. אני מתכוון למשהו ואת עוברת למשהו אחר. אני אומר לך שהיום, אחרי שהודעת לי על זה שיש לך משהו בבטן, זה ייתן לך משהו לחיים. זה ישנה את החיים שלך, זה ייתן לך משהו ממשי. הבנתי מה שאתה אומר. כן, מה, אני... אבל גם עכשיו יש לי משהו ממשי, ואני לא סובלת את ההתנסות הזאת שלך, ואתה כזה סנוב. אני לא מתנסה, אני רק מסביר לך, למה את תוקפנית? מה אתה מסביר לי? שמה? שמה אתה מסביר לי? שמה שאני עושה לא שווה כלום? מה אתה אומר? אני רואה שההורמונים שלך משתוללים לגמרי. תביא לי סיגריה. אל תתן לה סיגריה, טוב? הנה, כפור. תן לי סיגריה, נה? לא. תודה. אני לא ישנתי לפני אבא שלי. אתה לא ישנת לפני אבא שלי? לא. תודה. בתיאבון. תודה. נשאר לנו הרבה תיאבון. איך אתה מעז לדבר על ההורמונים שלי בכלל? כל כך מתנשא, אתה כזה סנוב. תגיד, מה זה מגלובה? תודה רבה, אני לא רוצה לך. מה זה מגלובה? מגלובה, מה זה מגלובה? מה זה מגלובה, אני שואלת? הפוכה. הפוכה? כן, הפוכה. עכשיו תראה מה זה הפוכה. איפה הדגים? הנה, תראה. הדגים שלך מבגדד. קראתי אתמול שיר על, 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 על גבר מזרחי. איך הוא מתייחס לנשים שלו? איך הוא אוהב אותם, איזה אוצר הם? כמה אהבה הוא נותן להם? הם תכשיט, הם הכל. יא בת שלך, רבא! יא בת שלך! אין ספק, הפעם הוא התעלה על עצמו. הגיע לשיא חדש. משהו להגיד? אתה לא אומר לי? לא, אין לי מה להגיד. אתה רוצה קפה? לא. מה יש לך? נשבר לי אודליה. לא יכול לראות אותך יותר מתנהגת כמו ילדה קטנה. כן, תברכי, תברכי. עדיף מלהתמודד, עדיף מלדבר על הדברים, עדיף מלפתוח את הדברים, עדיף מלחשוב כמו בן אדם אינטליגנט ומבוגר. רק לברוח את יודעת כל הזמן. אתה רק להתלונן יודע כל הזמן. אז אם אתה מתלונן ולא טוב לך, ואבא שלי טוב לך, ואני לא טובה לך... כוס עמק, אני מתלונן? כוס עמק אתה, ואתה יכול ללכת. אל תעשי את זה עכשיו, טוב? אתה לא מרוצה, אז תלך! במקום לעזור לי, אתה בצד שלו? בצד שלו, אני לא בצד שלו, אני לא בצד שלך, אני באמצע של כל הדבר הזה. אתה לא בצד שלי, זה בדיוק הבעיה. אני כל הזמן בצד שלך. לא, אתה לא בצד שלי.
אתה רוצה שאני אשמור על הקשר הזה איתו, נכון? אני מבחינתי יכולה לא לראות אותו, אוקיי? זה היחסים שלי איתו, אוקיי? מה אני אעשה? הילדה שלי לא תגדל לתוך היחסים. אז הילדה שלך תעשה אותה עם מישהי אחרת. אבוד לך כבר. לא אבוד, אף פעם לא מאוחר. אני צריך מונית ל-35 במאי 15. נהי חילוב. נועד רבע שעה עכשיו, זה מקרה חירום. ביי. המונית בדרך. בוא אני אגיד לשתן לך משהו לכאב, שלום לך. היי. למה? בנג'י התקשר אליי. הוא פה? לא, הוא לא רוצה לבוא. לקח את זה די קשה. תגידי, כמה זמן את כבר סוחבת את זה? 3 חודשים. שלושה חודשים סוחבת את זה, לא אומרת לי כלום. עושה הפלה לבד, לא מספרת. עוזבת את...